זה גם קשור, כי בסופו של דבר, אם נגיד, זה סוג של להביע רגש, כשאתה אומר לבן אדם בוקר טוב. זה לא מחויב, למה זה לא מחויב? כי גם כשאתה אומר לו, איך לעבוד, מה, עוד לא סיימת את המשימה שלך, זה גם להביע רגש. אתה מתכוון לומר איך להביע רגשות יותר חיוביים, במקום של לגלות אמפתיה? אמרתי, זה לא איך להביע רגשות, זה איך להביע רגשות ספציפיים. איך להביע רגשות, אתה יודע, גם להגיד למישהו לא אכפת ממך, זה גם להביע רגשות. להזדהות חופשי. טוב, בוא נתחיל קודם כל מהשאלה הראשונה. שנייה, בוא נתחיל קודם כל מהשאלה הראשונה. תמתין. נכון? תמתין, אבל תסתכלו. הוא שאל שאלה ראשונה, איך להתחבר רגשית? מה זאת אומרת להתחבר רגשית? הוא לדוגמה, מנהל עובדים, יש עובדים, והם, ובסופו של דבר התברר לו שהם יהיו עצבנים על זה שהוא לא אמר להם בוקר טוב. עכשיו, למה הוא לא אמר להם בוקר טוב? כי הוא לא התחבר אליהם רגשית. עכשיו, מה מניע אנשים לעבוד? הרגשות שלהם. עכשיו, אם אתה רוצה לגרום לעובדים שלך לעבוד יותר טוב, יש שני עובדים, יש עובד שעובד כי הוא חייב לעבוד, או שהוא עובד כי הוא מפחד ממך, ואז בשנייה שאתה לא תסתכל עליו, הוא כבר לא עובד, אוקיי? אבל יש עובד שהוא אוהב אותך, ושהוא אוהב את העסק, והוא רוצה להכיר לך טובה ולעזור לך. ואדם, אם לא תסתכל, הוא יסתכל במקומך. עכשיו, כדי להגיע לכזה מצב, אתה צריך, מה שאני בא להגיד, שזה לא רק ללמוד להתחבר רגשית כדי שלא יסנאו אותך, אני אומר שבסופו של דבר, אם אתה רוצה להניע אנשים, צריך לדעת להתחבר רגשית, כי הרגשות שלהם מפעילים אותם. זה בהמשך של מה שדיברנו אז, איך לגרום להתחבר על אנשים, נכון? כן. עכשיו, אנשים בסופו של דבר מחליטים החלטות לפי מה שהם מרגישים. אם בן אדם מרגיש שזה עושה לו טוב, הוא עושה, מרגיש שזה עושה לו רע, לא עושה. הכל בסוף, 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 זה עניין של רגשות. מי הם עושה רגשות? אני יכולתי להגיד, הרגשות זה בסוף עניין של רצונות, בסוף עניין של מחשבות. אבל לצורך השיחה הזאת, כי הפוקוס זה הרגשות, אז בוא נגיד שהרגשות זה הכי חשוב. אז בסוף, מה שמניע את הבן אדם זה רגשות. הבן אדם, אני אגיד לך יותר מזה, גם מה שבן אדם מחפש בסוף זה רגשות. למה בן אדם עובד? כדי שיהיה לו כסף או כדי שהוא ירגיש טוב מזה שיש לו כסף? אתה מבין את הכוונה? בן אדם מתחיל ברגשות ונגמר ברגשות. אומר, אוקיי, אני רוצה להרגיש טוב, מה אני מרגיש שיגרום לי להרגיש טוב, ואז הוא רודף אחרי זה. עכשיו, לכן, להתחבר רגשית, במובן של לדעת לזהות את הרגשות של האדם האחר, להיות קשוב אליהם, וגם לדעת איך לתמרן את הרגשות של האדם האחר, איך לשנות אותם, איך לנווט אותם. גם, לפעמים אפילו שיהיה אכפת לי מהם. לא, זה, לא, שיהיה אכפת לך מהם זה כבר, שנייה, זה כבר, בוא נתחיל באיך אתה קודם כל מתחיל להיות מודע לרגשות. בוא נתחיל באיך אתה מודע. אוקיי, אז אתה רוצה את התשובה. עכשיו פה זה מתחבר לשיחה הקודמת שלנו. מה הייתה השיחה הקודמת שלנו? אתה מזדהה רגשית איתו, ואתה לא מזדהה רגשית עם הכיסא. נכון? יפה. זה מתחיל מאותו סיפור. עכשיו תקשיב. כדי להגיע למצב שאתה מודע לרגשות של האדם האחר, השלב ראשון עליך להיות מודע לרגשות של עצמך. לצורך העניין, רובוט, אין לו בעיה להרוג אותך בלי למצמץ, כי הוא רובוט, אין לו רגשות. עכשיו תסתכל. אתה בתור התחלה צריך להיות מודע יותר לרגשות של עצמך. מה זה אומר פרקטית בפועל? זה אומר בכל מיני סיטואציות לשאול את עצמך מה אני מרגיש. עכשיו מה זאת אומרת? לא רק מה אני צריך לעשות, נגיד אתה כמה בוקר, מה צריך לעשות? מה עושים? אוקיי, רגע, מה אתה מרגיש? איזה תחושה אתה מרגיש? אתה מבין את הכוונה? לשאול את עצמך במשך היום, אני אומר פרקטית איך אתה מפתח את זה, במשך היום אתה יותר פעמים אמור לשאול את עצמך מה אני מרגיש כלפי הסיטואציה. לא רק איך עושים את הפעולה, או לאיפה אני צריך להגיע, מה אני מרגיש כלפי זה. אני מרגיש רגש טוב, רגש של כעס, רגש של הנאה, רגש של סבל. קודם כל להתחיל להפעיל את המערכת הרגשית בתוכך. כי אם המערכת הרגשית בתוכך קבועה, אתה פועל כמו רובוט, כמו מכונה, אין לך אפשרות להיות מודע לרגשות של אחרים, להזדהות, לגלות אמפתיה, אין לך אופציה כזאת. אתה מבין את זה? לכן שלב ראשון, לעורר את המערכת הרגשית בתוכך, על ידי התבוננות. תמי בעורר אותי יותר. אנחנו עכשיו מדברים על מה שהוא ביקש, נכון? את רוצה הפוך, לחבות, הוא ביקש להפעיל. לא לחבות, לעשות סדר. הוא ביקש להפעיל. אוקיי. תן דוגמה. דוגמה, אוקיי, יש לי שאלה. האם יש פעולות במשך היום שאתה עושה אותן באופן מכני? לא, לא. אני שאלתי עליו. לא,
היא לדוגמה תגיד לך לא, היא רוב הפעולות עושה מתוך רמז והיא רוצה כבר לחבות את זה. הוא רוצה כבר פעולות. יפה. עכשיו, אתה צריך... היא רציונל, כאילו, בוא מתוך רגע. יפה, ולכן אתה כאילו פועל כמו רובוט, ולכן כשאתה בא לעבודה, כאשר רוב האנשים תעשה, תפעל, מה, אתה רובוט? מה, אנחנו בני אדם, נכון? התייחס אלינו כמו לבני אדם, מה אתה מדבר אלינו כאילו אנחנו רובוטים? אתה אומר להם, סליחה, אבל גם אני רובוט, מה זה בני אדם בכלל? אוקיי? אבל אתה צריך להתחיל להתייחס לעצמך כאל בן אדם אנושי בשר ודם, מערכת רגשות. עכשיו, אני אתן לך דוגמה, איזה רגשות אתה מכיר? נגיד, כעס, אהבה, שנאה, תשוקה, דחייה, פחד. אתה במשך היום, כשאתה עושה פעולות, סתם, אתה נגיד איזה פעולה שגרתית. נגיד לדוגמה, אתה מאשן? אוקיי, מה, נגיד סתם איזה פעולה שגרתית, אין דוגמה. נגיד אוכל. נגיד אוכל. עכשיו, יש בן אדם שהוא רעב ואוכל. כמו רובוט. כאילו רובוט שמתדלק לצור בתחנת דלק. כאילו נגמר לך דלק, שם ישר... הולך, אוכל 10 דקות... לא, זה... לכן אני נתת את הדוגמה הזאת. יש דרך אגב, נגיד, רובוטים היום, שהם אוטומטית יודעים לחזור לתחנת הגינה שלהם. כאילו, אתה מתכנת את הרובוט, אתה מתכנת אותו, הוא בשעה מסוימת, הוא יוצא לעשות את הפעולה, הוא סיים את הפעולה, הוא אוטומטית חוזר לתחנת הגינה. הוא כאילו מתאים את עצמו, מה הוא עוצה עוד פעם? מתאים את עצמו, כאילו הוא עושה את כל הלופ הזה עוד פעם. עכשיו, קודם, עכשיו, אתה לצורך העניין, פועל בצורה כזאת. אתה כאילו חי את החיים, ואתה פתאום נהיה רעב, ואתה אוכל, אבל אתה לא מודע למה אני אוכל. אין לך, עכשיו, מה זה גורם נזק? שאם אתה רואה את העובד שלך אוכל, אתה כאילו רואה מולך רובוט שצריך לתדלק את עצמו. אתה אומר, רגע, אבל זה בן אדם, יש לו פה רגשות, הוא מרגיש משהו, יש משהו עובר עליו, זה לא, טוב, טוב, תסיים לאכול. אתה כאילו אתה מתעלם מהרגשות של הבן אדם השני, אתה מצליח להבין מה אני אומר? כן. מה אתה מבין? אני מבין מה שאתה אומר. תסביר. שאני מסתכל על הכל כפעולות מכניות כמו של רובוט, ולא שמאוד מרגש. יפה. עכשיו, אז לכן שלב ראשון בשרשרת האירועים, קודם כל אתה צריך לזהות, כדי להבין משהו אצל אדם אחר, קודם כל אתה צריך לזהות את זה אצל עצמך. אז אתה צריך דבר ראשון אצל עצמך לפתח יותר את המערכת הרגשית. עכשיו, יש לך רגשות כלשהם, אתה כן לפעמים חווה רגשות, נכון? אתה לדוגמה, נגיד שאתה רואה אדם שאתה אוהב או אדם שאתה שונא, או נגיד שיש משהו שמאוד טוב שקורה או מאוד רע שקורה, נכון? גם הערה שאני שונא, אני לא באמת שונא. לא, אבל איפה מתעורר, איפה המצבים בחיים שהרגשות בתוכך מתעוררים יותר? נגיד שאני מבין את זה. אוקיי, מה נגיד אתה חווה? רגש של הנאה. אוקיי, ואיפה אתה חווה רגש של לא הנאה, חוסר הנאה? כשאני לא עושה כלום. אוקיי, יפה. אז יש לנו שני קצוות. אם אתה נגיד מתבטל, אתה מרגיש סוג של סבל. אם אתה מבין דברים, אתה מרגיש סוג של הנאה. נכון עכשיו? אם לדוגמה, היית רואה בעבודה שלך מישהו שמבין משהו, היית אומר, וואו, נהנה. למה? כי אתה יודע לזהות את זה אצל עצמך. אם נגיד היית רואה בן אדם משתעמם ולא יודע מה לעשות עם עצמו, היית אומר, וואלה, הוא כנראה סובל, כי אתה יודע לזהות את זה אצל עצמך, נכון? לא, ראיתי בו דרך אומר שהוא כנראה סובל. אני יודע שיש אנשים שלא סובלים מלא לעשות. לא, אם היית רואה שהוא מתנהג כמו שאתה מתנהג כשאתה מתבטל. נגיד, יש אנשים שאני רואה את המתבטל, אני אומר לעצמי, איך הוא לא סובל מזה שהוא מתבטל, זה כן. כי אולי, אוקיי, יפה, אבל אתה מתחיל להיות מודע לרגשות שלו. אתה כאילו מתחיל לחשוב מה הוא מרגיש. יפה. עכשיו, השאלה היא זה, איך אתה יכול, קודם כל בשלב ראשון, איך אתה יכול אצל עצמך להגדיל את כמות האירועים שבהם אתה חווה רגש? תמיד בשאלה? או להבין יותר. מה להבין יותר? לא, אני לא רוצה שתתחיל עכשיו להבין יותר. לא, גם בדברים רגילים איך אתה מתחיל להרגיש. מה? נגיד שאני אוכל? דוגמה, איך אתה יכול להתחיל להרגיש משהו? לעשות את הדברים לא כמו רובוט. להתחיל להרגיש, לחוש, להיות. לא יודע. למרות שלא בטוח שאני כזה רוצה. כן? זה יותר בשביל להיות פנים לסביבה ולהשיג להם מאוד אחרות. זאת אומרת, גם את זה אתה עושה כמו רובוט, לצורך העניין. מה זה את זה? גם כשאתה רוצה להשיג רגשות, אתה רוצה את זה בצורה רובוטית. אוקיי. זה לשחרר את הרובוט. אתה כאילו אומר, תשדרג אותי, אבל לא אכפת לי, כאילו, תן לי את הצ'יפ, שירוץ הלאה.
אוקיי, זה צ'יפ אבל שצריך קצת להרגיש יותר אותו. טוב, עכשיו בוא נסביר לך, ברמת העיקרון קודם כל, איך אתה יכול להתחיל לעורר אצל עצמך רגשות. אם אתה תיקח את עצמך, כן. אז תשאול אולי כל דבר מתוך דבר עברה, כאילו, בעיניו. שנייה, גם, אבל שנייה. שנייה. קודם כל, אחת השיטות זה אתה צריך לקחת את עצמך למצבים יותר קיצוניים. אם לדוגמה נגיד אתה רעב ואתה מיד אוכל, אתה כאילו עוד לא חווית את הרעב, אז אתה גם לא יכול להרגיש את השובע. אתה מבין את הכוונה? אתה מבין מה אני אומר? אם נגיד כשאתה רעב, אוקיי, רעב הולך לאכול, צמא הולך לשתות. אתה, אין לך כאילו כמעט את הקונפליקטים להרגיש את הטוב ואת הרע שבדבר. אתה כאילו כל הזמן נמצא על האיזון המוחלט כזה, אין לך איזה רגשות, פיקים, למעלה, שונא, אוהב, כועס, אין לך. לא, אבל נגיד את בו הייתי ממש רעב, זה לא גרם לי כנראה שלא היית ממש רעב. הייתי ממש, כאילו, אני מכיר את עצמי יחסי. אז אוקיי, אז הממש רעב הזה, צריך לעשות אותו פי עשר. אם ממש רעב לא גרם לך להרגיש רע, אז כנראה... לא, זה גם לי להרגיש רע. כאילו, זה סבל כזה, אתה יודע, שהוא פיזי, זה לא... אין לך שהוא רגש מורב וזה? באמת שלא. כשאני רעב... אז מה אתה בעצם אומר? שאתה כאילו סוג של רובוט? יכול להיות. אז מה אכפת לך מה אנשים אחרים מרגישים? תתעלם בזה. כי אז הם, כמו שאמרת, יותר קשה להניע אותם, יקרום לעשות דברים, יקרום... אז בעצם אתה רוצה את הטכניקה לדעת מה הם מרגישים, בלי שתרגיש את זה אפילו. אתה אומר, אני כאילו רוצה לדעת איך להפעיל אותם, ולא אכפת לך, כאילו, מה אתה מרגיש, כלום לא מעניין אותך. זה מה שאתה אומר. אה? זה אפשרי, זה... בסדר, אוקיי, אוקיי, אז בוא ננסח את השאלה מחדש. אז אוקיי, עכשיו תראו איפה הוא הטעה אותי. ומה הוא הטעה אותי? שהוא שאל אותי, אה? הוא הסתיר, הוא מתבייש. לא, שנייה, לא, אבל בוא, לא. או במה, אתה גם מתת את עצמך, אני אסביר לך מה הכוונה. אם אתה שואל, תראה, יש בן אדם שבא, שלא מליד איך אני יכול להתחבר רגשית, אז מה אני מנסה לגרום לו להתחבר רגשית? אבל אז אתה אומר, לא, אני בכלל לא רוצה להתחבר רגשית, אני רק רוצה, אני מבחינתי לא להרגיש כלום. אני רק רוצה, תסביר לי איך לגרום להם לרצות יותר לעשות מה שאני רוצה, לדוגמה. לא. זה שאלה, לא, זה שאלה לגיטימית. לא רק כדי לגרום. לא משנה, אבל אני אומר, השאלה היא מה הפוקוס. אם אתה רוצה איך להרגיש רגשות, אני אסביר לך איך, אבל אם אתה אומר, לא, אני בכלל לא רוצה להרגיש רגשות, אני בכלל רוצה להשיג מטרה אחרת. אז מה אתה רוצה? עכשיו תהיה כנה. כמה שאתה יכול עם עצמך, מה אתה רוצה? האם אתה רוצה שאני אסביר לך איך להרגיש, או שאתה רוצה משהו אחר שיצא לך מאיך להרגיש? אתה שאלת אותי איך להרגיש, אני מסביר לך איך להרגיש, אתה אומר לי, עזוב, בכלל לא אכפת לי אם אני מרגיש את זה או לא. אני רוצה שיהיה לי את הכלי הזה להבנת הרגשות, כדי שיעזור לי לתפקד ב... מה אתה צריך בסוף, הבאתם להם? מה זה הבנת רגשות? הבנת רגשות, או להרגיש את מה שאתה מבין? יש שניים, יש, תסתכל, יש... הבנה. תקשיב, יש מה אני מבין שאני מרגיש, ויש מה אני מרגיש לגבי מה שאני מבין. זה שונה. אם האדם מגיב בצורה מסוימת, אז כדי להבין איך הוא מרגיש, ואז... מה זה להרגיש בכלל? מה זה מרבוכה רגש? מה זה רגש? יודע מה? בוא ניקח את המילה רגש, נמחק אותו. בסדר, בוא נהפוך את הרגש למשהו רציונלי שכלי. אוקיי, ומזה נגזור, כיצד ידע על אדם אחר מה הוא מרגיש. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? מה אמרתי, הבנת? כן, אני רוצה למחוק את ה... לעשות להבין קודם מה זה, מה ההבדל בין רגש לרציונל. כן, נפלא. אז אני אומר, בוא נמחק. אתה אומר שאתה פועל יותר ברציונל, אתה רוצה להבין מה הוא מרגיש. אז אני אומר, בוא נתמלל, בוא ניקח את המושג רגש, ונמחק אותו, ונמיר אותו לשפת השכל. למה זה תקרנו? תבנת? כאילו, נדבר במקום... בוא ניקח את כל מה שקשור לעולם הרגש, נדבר עליו ונציג אותו במונחים עולם השכל. אז מה זה רגש? בוא נדבר על זה, מה זה רגש ברמה השכלית? עכשיו כל התשובות צריכות להיות שכליות. זה נשמע חסר רגשות, אבל זה מה שביקשת. רק שתשימו לב, זה גם בסך הכל משחק. אפשר לדבר על אותו מושגים במושגים שכליים, אז זה נראה כאילו חסר רגשות. אפשר לדבר במושגים רגשיים, ואז זה כמה רגשות או רגשות. זה רק משחק לצד הכל, כי אתה מדבר על אותו דבר בסוף. בסוף, אותו דבר אנחנו מדברים רק בין מונחים אחרים. אתה לא מחסור. אז מה? אתה לא מחסור. נכון, מה זה רגשות?
הרגשות, מה הטווח של הרגשות? מה שני הרגשות הבסיסיים? לא. טוב ורע, נכון. אבל מה הרגשות הכי בסיסיים? יש ואין. לא, האמת האמיתית, הרגשות הכי בסיסיים זה יש ואין. בואו נדלג החוצה קצת. טוב ורע. מה זה טוב ורע? זה לא רגש? אוקיי, אהבה ושנאה. אהבה ושנאה, סגרנו, אהבה ושנאה. אוקיי. אז מה שתי הרגשות? מה הסקאלה של הרגשות? הנאה וסבל, אוקיי, אוקיי. עכשיו בוא נהפוך למושגים רציונליים את ההנאה והסבל. מה זה הנאה? בוא תגדיר אותו בהגדרה שכלית. מה זה הנאה? תגדיר לי בהגדרה שכלית מה זה בעיניך הנאה. ולמה אני אומר את זה? כי אז בזמן אמת אתה תוכל לדעת מה הוא מרגיש, ולא משנה... כי אתה יודע איך, אתה יודע מה החוקיות של הדבר. אני נגיד לדוגמה, לאיפה נגיד אני משתמש בזה, שיכול לשבת לידי בן אדם, ולנסות להעמיד פנים שהוא מרגיש משהו מסוים, לטוב או לרע, אבל אני יודע מה הוא מרגיש. למה אני יודע מה הוא מרגיש? כי אני יודע מה החוקיות. אני כאילו לוקח את הרגשות, אני יודע מה הייצוג השכלי שלהם, ואז אני יודע שברמה לא... לפעמים, נכון, לגמרי, נכון. אני מפסק רציונלי, זה לא התחברת באותו רגע. אבל אני בסדר, אני לא... לפעמים ככה, לפעמים ככה. אני רק אומר שלפעמים יש דברים שאתה מבין אותם מצד השכל. אוקיי, אז בוא נחזור עוד פעם. מה זה אומר עבורך רגש של הנאה ברמה הרציונלית, ומה זה אומר עבורך רגש של סבל ברמה הרציונלית? לדוגמה, אם נגיד עכשיו אנחנו לוקחים רובוט, בונים רובוט, ואנחנו צריכים לתכנת את הרובוט שהרובוט יודע לזהות האם בן אדם אחר נהנה או סובל. איך נגרום לרובוט? מה נגיד לרובוט? תרגיש, תנסה לזהות את המצב הזה אצלך. מה? תסתכל על רגע, מה אתם את זה? כן, אבל אוקיי, ואם הוא לפי הבעות פנים? אוקיי, אבל לא תמיד הבעות פנים עובד. שאלון, יש לך את הרובוט? לא, רגע, שנייה. קודם כל דוגמה, נגיד שיש רובוט שאנחנו רוצים להגיד לרובוט, תבדוק מה הוא מרגיש ולפי זה תחליט החלטה. איך אפשר? עכשיו, מה נגיד לרובוט? איך הרובוט יכול לדעת מה הבן אדם אחר מרגיש? לפי מה שהוא אומר, אם הוא אומר כאן וכאן, זה נהנה. אם הוא אומר כאן וכאן. כן, אבל איך בונים את התרשים זרימה? איך? מה, לפי המשפט עצמו? שאלות? אבל יש פה לוגיקה מאחורי הנאה והרגש, ומאחורי הנאה והסבל. מה זה רגש של הנאה? מה זה רגש של סבל? דבר. מה אתה חושב על זה ברמה הרציונלית? לא חושב שאפשר להגדיר את זה במשפט. בשלושה משפטים. לא בשלושה. 20 משפטים. לא, אל תתחיל לזה. לא, באמת אני אומר, כאילו... לא, אז בואו ננסה למצוא משפט. מאוד פשוט. רגש של הנאה נוצר כאשר ברמה הלוגית הרציונלית, הישות... לא, טוב לו זאת פעם רגש. אתה הסבר את הרגש באמצעות רגש. פשוט רואה יתרון. יש בעולם בית משוגעים, מי יושב את פה מתקשרת אליי. אומרים לו להגיש טוב. מתקשרת אליי. בסדר, בסדר, אני יודע, אני הבנת. ככה אתה רוצה להגיד. ככה לא משיגים. לא, עכשיו השטח שלי גם יודע שזה סגור, אז למה להתקשר? טוב. אני אומר כזה דבר עוד פעם. אתה, דיברנו מה זה רגש של הנאה וסבל, ואתה הסברת לו את זה באמצעות, מה? לא מבין מה זה רציונלי. אז אני אתן את התשובה, אתן את התשובה. הנאה זה דבר, בוא ננסה להגדיר הנאה וסבל בלי להשתמש בשום מילה רגשית. הנאה, בוא ננסה להגיד... מה? שנייה רגע, חכה. הנאה וסבל, בלי להגיד שום מילה רגשית, לא רגש ולא חוויה. כי לא אגיד הנאה זה שאתה חווה. לא, אין חווה. הנאה היא ישות שקיימת כאשר יש התאמה בין ישות כלשהי לבין המציאות שלה. הנאה זאת ישות שנוצרת ומתהווה כאשר ישות, כאשר הרצון של ישות מסוימת תואם את המציאות של אותה ישות. וסבל זה רכך, מה זה סבל? זאת ישות, סבל זאת ישות. בוא נסבל את הישות. סבל זאת ישות שנוצרת כאשר קיימת חוסר התאמה בין רצונה של ישות לבין המציאות שלה. תגידי לך? רוצה ולא רוצה, בין רצוי למצוי, בין רצוי למצוי. אתה מבין את זה?
זה הגיוני לך? צריך ספר או שזה רק יותר פשוט? מה הבאת? עכשיו, היתרונות שלך מתקיימים, תעניין. ואם לא? בסדר. נכון. עכשיו, האם בעצם זה בסדר ההגדרה הזאת להנאה וסבל? עבורך ברמה הרציונלית יפה. זאת אומרת, שאם אתה רואה באותו מחשב ואתה רוצה לדעת האם הוא נהנה או סובל, מה אתה בעצם צריך לברר? מה רצונותיו? מה מציאותו? זאת אומרת, יותר נכון, מה הוא חושב שהוא רוצה? מה הוא חושב שקורה? ואז אתה יודע מה הוא מרגיש ברמה לוגית. באמת? אתה מבין? כן. מה אתה מבין? מחזיר אותנו לאחד כמו אליי ולחלוני אנשים. זה תמיד מחזיר לאותו מקום, עוד לא הבנת. בסוף זה אפילו אותו תשובה לכל השאלות. אוקיי. מה הבנת? אני צריך לברר קודם מה בן אדם רוצה לראות אם זה מתקיים או לא. אתה רואה מולך, אתה מגיע לעבודה בבוקר. אתה רואה מולך עובדים. מה זה עובדים? רובוטים. נכון? רובוטים באיזו צורה? של בני אדם. האם בני אדם? לא, הם רובוטים. עכשיו רובוטים. צורך העניין. אבל צורך, לא רובוטים באמת? אבל יש לו רגשות? לא, יכול להיות שאם אין לו רגשות, זה לא שמרתי, שהם רובוטים. אין לו רגשות, הם רובוטים. עכשיו תקשיב, מאוד פשוט. בוא נניח שאתה רובוט. אתה רואה מולך בני אדם, מה זה בני אדם? אנחנו רובוטים. עכשיו, מה אתה עושה? אתה צריך לעשות שתי שאלות שאתה שואל את עצמך. אחד, מה אני חושב, אני, מה אני חושב שהוא חושב שהוא רוצה? מה אני חושב שהוא חושב שקורה? הבנת? אז לפי זה אתה יודע מה הוא מרגיש. אתה בודק, אם אתה רוצה לדעת איפה הוא נמצא בטווח של ההנאה והסבל, אתה בודק כמה אני חושב שהוא, שיש את המה במה שהוא רוצה למה שהוא חושב שקורה, ולהפך. אתה מבין? מה אתה מבין? שאני צריך לברר מה הוא חושב שהוא רוצה. מה אני חושב שהוא חושב שהוא רוצה, נכון? למה אני אומר את זה? כי אם אדם רוצה משהו, אבל הוא לא יודע שהוא רוצה את זה, הוא חושב שהוא רוצה משהו אחר. ואז דרך אגב זה אומר שגם יש לו רגשות מעורבבים, שהוא גם מרגיש טוב וגם מרגיש רק, הוא גם רוצה וגם לא רוצה את המצב שלו, נגיד. לא פשוט לדעת מה אני חושב שהוא רוצה. אוקיי, דרך הדין, על ידי, למה זה לא פשוט? זה מאוד פשוט. למה זה לא פשוט? בוא נגיד שאתה לא יכול לשאול אותו. לא, אתה יכול לשאול אותו. כמו גוגל, הוא לא נשאר, הוא נותן לך תשובה, הוא אומר קודם כל מה אתה רוצה, נכון? איך אתה נגיד, נכון? הוא רוצה שתגיד לו בוקר טוב. יפה. עכשיו, על ידי שאנחנו בודקים מה אנחנו חוזרים לקודם, מה אנחנו חוזרים, איך תדע לזהות מה הוא רוצה. איך אני הייתי מרגיש? לא, אני מרגיש, לא מרגיש. איך נדע לזהות מה הוא רוצה? מה אני רוצה? על ידי שאתה מתחיל להיות מודע לרצונות של עצמך. תביא את הכוונה. תהיה מודע, רגע, מה אני רוצה? מה אני רוצה? מה אני רוצה? מה אני רוצה? למה אני רוצה את זה? מה אני רוצה? למה אני רוצה? מה אני רוצה? למה אני רוצה? ככה. פתאום בתורך יש צף לבל של רצונות. דרך אגב, כשהצוף הלבל של הרצונות, גם הצוף הלבל של הרגשות יבוא עם עצמו. אבל ברמה העקרונית, אתה צריך ביום יום להתחיל לשאול את עצמך מה אני רוצה. על כל פעולה, רגע, למה אני רוצה את זה? מה אני רוצה? זה גורם לך להתחיל קודם כל את מודע לרצונות של עצמך. אוקיי? אתה הבנת? מה הבנת? חכה, חכה, אני דרך את התשובה עד הסוף. ואז, כאשר אתה רואה אדם אחר בסיטואציה אחרת, אתה צריך לשאול את עצמך, אם אני הייתי הוא, מה אני חושב שהייתי רוצה? אבל כדי שתמצא תשובה לשאלה הזאת, אתה לפני כן צריך לדעת מה אתה רוצה באופן כללי, כאילו איזה רצונות מתעוררים בך, ואז אתה עושה דימויים, אז אתה אומר, אוקיי, אם אני הייתי במצבו שאחת, שתיים, שלוש, ארבע, כנראה שהייתי רוצה ככה וככה. אבל לא בטוח, כי אני והוא חושבים, פועלים, אני יותר פועל רציונלית, הוא פועל יותר... אותו דבר אתם פועלים, אתה לא תאמין, הנה עוד פעם, אתה לא תאמין, אתה לא שונה מאף אחד אחר, אתה והוא אותו דבר פועלים. אתם רוצים אפילו את אותו דבר. בוא ניתן דוגמה ספציפית. אתה הבנת מה אמרתי שם? אני לא צוחק איתך. הבנתי, אבל אני לא... אתה לא חייב להסכים לזה. אתה לא רואה שזה אותו דבר. אני מסכים לזה, אבל אני לא יודע אם זה פתרון. בוא נהיה פרקטיים. הבן אדם אמר לך למה, למה, למה אתה לא אומר לי בוקר טוב, נכון? דוגמה. למה הוא רוצה שתגיד לו בוקר טוב?
כי זה גורם לו להרגיש טוב. אבל למה הוא רוצה את זה? למה זה גורם לו להרגיש טוב? כי הוא רוצה שתגיד לו בוקר טוב, אבל למה הוא רוצה שתגיד לו בוקר טוב? כי, תחשוב בהיגיון. יחס. מה זאת אומרת? רוצה להתקבל יחס. אז אתה יכול להגיד לו, לך לעבוד, זה גם יחס. נכון? זה כבר אולי, זה יותר אנושי, זה יותר... גם אנושי, גם אני לא לך תעבוד, למה אתה אומר, לרובוטים לך תעבוד, לרובוטים לא אומר לך תעבוד, זה בן אדם תומך תעבוד, יש פה משהו מעבר לזה. יש לכל אדם רצון בסיסי להיות בעל ערך, אוקיי? עכשיו, אני שאתה אומר לך תעבוד, איזה חוויה הוא קיבל, של מלך או של עבד? של עבד. ברגע שאתה אומר לו, בוקר טוב, איזה חוויה הוא קיבל? של מלך. אתה אומר לו, בוקר, אתה מכבד אותו, כבוד. עכשיו, מה האמת האמיתית? שבתוכך, אתה הבוס שלו, נכון? אז אם אתה הבוס שלו, אתה בעצם, כל פעם שהוא רואה אותך, מה הוא חושב, מה הוא מרגיש שהוא עבד? מה זה גורם לו להרגיש רע? למה? כי מה הוא רוצה להרגיש? הוא מלך. מה הוא רוצה להיות? אלוהים. עכשיו, אם אתה היית מבין את זה, עכשיו, דרך אגב, למה הוא בכלל בא לעבוד בבוקר? למה הוא בכלל, אם באמת הוא מרגיש עבד בעבודה, אז למה הוא בא לעבוד? כי הוא חושב שתמורת זה שהוא ירגיש עבד בעבודה, הוא ירגיש מלך בסוף שבוע שהוא יכול לצאת לבלות, או לטייל, או לעשות דברים בכסף. זאת אומרת, הוא רוצה להרגיש שהוא מלך, שיש לו יכולת, כבוד, ערך, אז הוא אומר לעצמו, רדע, מה אני אסבול יותר? אם אני לא אעבוד, אז אני ארגיש מושפל שאין לי כסף, או אם אני אעבוד, והבוס שלי ישפיל אותי. אז הוא אומר, אני כבר מעדיף שהבוס שלי ישפיל אותי, ולא יכול להיות מושפל מזה שאין לי כסף. בדוגמה. עכשיו, זאת אומרת, זה עובד על אותו מנגנון, כאילו אין פה, זה לא, הוא תמיד עובד על אותו סיפור. עכשיו, איך היית יכול להיות מודע לזה? עכשיו, אם היית מודע לזה, מודע, אתה אומר, רגע אחד, אני עכשיו מצמצם אותו, אני אומר לו, לך, אני בעצם מצמצם אותו, ברמת הבצלה אני מצמצם אותו, ואני יודע שהוא רוצה להרגיש מלך. אז מה המסקנה? אז אני אגיד לו, יצאת כבר להפסקה היום, צא להפסקה, מה שלומך, מה שלום אשתך, מה קורה, הכל טוב, אתה צריך משהו, כי אז אתה כאילו גורם להרגיש שהוא מלך. עכשיו, מה היה גורם לך, רגיוני עד כאן? עכשיו, מה היה גורם לך להגיע למצב שאתה תהיה מודע לזה מלכתחילה בזמן אמת, אם היית יותר מודע לרגשות של עצמך? אם כל פעולה שאתה היית עושה, היית שואל את עצמך, למה אני עושה, למה אני עושה, למה אני עושה, היית מזהה אצל עצמך שכל הפעולות באות מתוך המקום של רוצה להיות מלך, רוצה להרגיש בעל ערך. ואז גם היית מזהה את זה אצל האדם האחר. אבל אם אתה עושה פעולות ואתה לא שואל למה אני עושה אותן, אז אתה מנגע, אבל הוא בן אדם אחר, מה אני יודע מה הוא מרגיש? אבל אם אתה נכנס פנימה לתוכך, בדיוק כמו השיחה הקודמת, אם אתה נכנס פנימה לתוכך, אתה מגיע לשורשים מסוימים שהם נכונים לגבי כולם. אתה הבנת את זה? מה הבנת? ואז אתה גם תוכל להזדהות רגשית, ואתה גם תוכל להביע רגשות מתישהו וכו' וכו'. אוקיי, מה הבנת? תסביר. שאנשים שנמצאים רק עוד שאתם נמצאים בעולם, אבל אני להרגיש מלך מאשר עבד. אוקיי. כמו מלך מאשר עבד. ואת הסיבה גם שאני רוצה שנגיד להם בוקר טוב, ושאול לא משכמה, ונתניח. זה הסבר רציונלי או רגשי? רציונלי. רציונלי. עכשיו, מה היה יכול לגרום לך בזמן אמת להיות מודע לזה? מזהה את הסיטואציה. לא. מה זאת אומרת? אבל מה יגרום? אני ניסיתי לתת לך פה תשובה מהותית לשאלה שלך. ביום יום, כאשר אתה עושה פעולות, מי רוצה להסביר לו? אתה רוצה להסביר? אתה הבנת את התשובה ברמה מהותית? מה נתתי לתשובה? תסביר לו בבקשה. ביום יום, צריך לחשוב, אם הוא רוצה לחשוב אחר כך מה אחר חושב, הוא צריך לחשוב איך הוא... על עצמו, מה הוא רוצה, מה הרצונות שלו. זה אומר, זה אותם דברים שגורמים לו להרגיש טוב. יש סיכוי שגם אצל מישהו אחר זה יגרום להרגיש טוב. עכשיו תסתכל, נגיד המושג יש סיכוי, אני לא אמרתי את זה. למה הוא הוסיף את הסיכוי ואני לא אמרתי את הסיכוי? לא, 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 מסיבה אחרת, לא, מסיבה אחרת. יש רצונות אחרת? לא, מסיבה יותר, בוא נחדד את זה יותר, בוא נחדד יותר. אם אתה שואל את עצמך למה אני רוצה, אתה מגיע לעומק מסוים, אז אתה אומר, אולי גם הוא חושב ככה. אבל אם אתה נכנס יותר עמוק, אתה לא אומר אולי הוא חושב ככה, אתה אומר, הוא חושב ככה. זה לא יהיה סיכוי, אני יודע שהוא חושב ככה. עוד פעם, אם אתה לוקח את הפעולות שאתה עושה,
אתה בודק למה אני עושה אותה, מה אני רוצה, מה אני רוצה, אתה נכנס פנימה, ואז אתה אומר, רגע, אולי גם הוא רוצה את זה, אולי גם הוא, אתה אומר, אולי, יש סיכוי. אבל אם אתה נכנס בתוכחה יותר עמוק פנימה, אתה מגיע לראשון, אתה אומר, לא אכפת לי מה הוא מספר, אני אגיד לך מה הוא רוצה. זה לא יש סיכוי, אני יודע מה הוא רוצה. כאילו, ככל שאתה נכנס יותר עמוק, אתה כבר יודע שהוא רוצה את זה.